סדרה חדשה. לסדרה קוראים בת מצווה באיחור. בואו נתחיל. הגיע הבוקר. האמא קמה להעיר את הילדים. טוב, הגיע הזמן להתארגן ולהעיר את הבנות. האוכל גם מוכן מאתמול, אני רק צריכה להעביר את זה. חושי הבת הגדולה והקטנה. טוב, אני אלך להעיר את הקטנה ועשינו את האוכל בתיקים. שמתי לה את הדברים ועכשיו נעיר אותה. אגם, הגיע הזמן לקום, היום זה יום אחרון. איזה כיף, אני ממש מתרגשת. יש לי בגדים. בסדר. אופסי, זה היה בטעות, פשוט התעלמו מזה, נראה לי אנשים נורמלי, לא? יאללה, תמשיכו לראות. 3, 4. אוי, אמא צי, אני ילדה גדולה. בסדר. הנה הבגדים, וזה לחוג. עד ששליחי לכן את הבגדים לחוג כדורגל. אמא, אני כבר מספיק גדולה והכנתי הכל. טוב, קדימה, בואי נרד למטה, אני אקח אותך לגן. טוב, אגב, שכחנו להגיד את השמות של הדמויות. האמא זאת הילה, הילדה הקטנה זאת אגם. אבא זה רון והילדה הגדולה זאת נויה, וחבר של נויה זה דניאל. בואו נמשיך. קדימה, בואי, הולכים לאוטו. תהי לאוטו, אני לא אלת. הגעתי לאוטו, יהוא. פומלת תחגרי, יופי, חגרת. באוטו. טוב חמודה, הגענו, אז אני אלווה אותך קצת לגן? כן, ברור. שפוטות, בואו. אני באה. באתי, השפוטות המושלמות שלך. טוב, לא משנה. אבא יגיע מאוחר יותר לחגיגות, בסדר? טוב, בסדר. מה מתוקה? טוב, אני כבר אתקשר לאבא, הם כבר צריכים להיות בדרך. רון, אתם בדרך? מה, בוקר טוב, מה, אתה רק עכשיו קמת? לא, ממש לא, הרגע קמתי, אנחנו בדרך, ביי ביי. לכי תדעי מה הם עושים עכשיו, וואי. הנה הם שחולים, הגיע הזמן לרדת. סוף סוף הגעתי. עולים, וואי. הגיע הזמן ללכת להחליף בבגדי רופאה. להחליף בבגדי רופאה. רגע. לא. וזהו. כאילו... הלכתי לניתוח הקרוב. ביי. לא משחקים עם זה ילדים. רוצו! הילדים של היום, אין מה להגיד. עכשיו הניתוח. בינתיים אצל האבא. השיחת טלפון מהצד של האבא. אתם בדרך? מה זאת אומרת בדרך? אתה עדיין התעוררת? כן, אני קמתי. ביי. פאק, אני יכולה לתפס על חם. אוי, טוב, לא נורא. אני צריך להתלבש לאימון. אני כל כך אוהב לאמן. לא. אוקיי, זהו. אני הולך להעיר את נויה. כן. טוב. נויה! 4. אמא, למה אתה צועק? מה, אתה שפוי? תרגני, זה היום האחרון. רגע, הפעם לא מרגישה טוב. תשים היום, לא משנה. אני לא נשמע טוב. אבא, אני מוכנה, יאללה, בואי. טוב, בואי. רגע, תחזיק. שלום דייזי, שלום חמודה. אוקיי, אבא, אפשר ללכת? טוב, קחי. נו כבר, צא. אבא, לנעול. אין לי כוח, עזבי את זה. מה, טוב. אבא, למה אתה תמיד חונה ליד הזבל? ולמה אתה טסלה הלבנה ולא השחורה? תגיד את זה בך שקניתי טסלה, סתום, יאו. שאני יכול לעוף בלי לדעת. אבא, זה גם מעמיד לי וגם אתה שם מכוער, אז סתום. יואו, תפרגדי קצת. לא, פחות. וטוב, הגענו. תודה. ביי יוש, יום טוב. את יודעת שאמרו לו שלב עם בגדי בלט. תמיד אומרת, בנות, לא בגדי בלט ביום הרגיל, רק בשיעור. וחשוב הנעליים, לא אשכח לשים בטוויק. כן, טוב, פשוט לא היה לי כוח. טוב, בסדר. רגע,
חכי. טוב, שמשון יכעס. מה אכפת לי? שמשון! סליחה על האיחור, אחינו. 1. איך קראתם לי? אחינו? 2. מה נראה לכם שאתם... אני אבליג לכם על זה, אבל מה נראה לכם שאתם מאחרות בשיעור ועוד ביום האחרון? 3. תיזהרו ממני כי אני המחנך שלכם גם בשנה הבאה. פאק. טוב. מה זה התרגיל הזה? אני בדיוק מחפש מתנדב. לא, אני אלבש אני. אוקיי, לינוי, ליה, בבקשה לפתור. מה קשר לינוי ומה קשר ליה? דיברתן? תפתרו. אבל לא קוראים לי לינוי ולה לא קוראים נועה. זאת נועה, אני. אמרתי ליה, תודה רבה לפתור עכשיו. ואני ליה. לה קוראים רומי. את ליה ג', היא ליה ב', תודה רבה. לא, אני ליה ב'. ליה א'. לא, לי קוראים רומי. איף, איזה מורה, גם בסוף שנה. מה תוכל? סורי, פשוט הברסת מכל השיעורים. ואני נוי, יא. נוי, יא. אמרתי. יא. טוב, אמרת לי נוי. מה? אוקיי, זוז, אני אפתור. התשובה היא... 1,000. נכון מאוד. יופי, יאללה. אתה משוחררת. דקה, ביי. סבא, חוג בלט, איזה מוס. כן, כל כך. כולם, סבא, אנחנו במגמת בלט, בשיעור לשון. באיזה נפל. הנה דניאל, חבר שלי, הכרנו לפני שבועיים. ביי, נשאר אותך לבד. אוי, פאק, אני מאחר. רגע, הם לא יכעסו עליי, אני המאמן שלהם. אני יכולה ללכת בשקט. אתה, איכסה, קבוצה אדומה. וביניהם משחק. שלום, יאללה למגרש. תקשיבו, יש להם אנשים שצופים בכם, אז תעשו מעולה, משחק טוב. אוקיי, שוער הלך לעמדה, איזה שער הרחוק טוב. מתחילים בפנדלים, קרבו, אז תעמדו בטור. יאללה. רגע, מסי, לפני שאתה בועט, עושים גולים מחצי. יאללה, תעמוד פה, כדור, יאללה, תבעט. אני רואה. הצלחתי. אוף. תראה, הגיע הזמן ללכת להחליף בגדים ולאסוף את הידיים לאימון. איך אני מתרגשת? מושלם! יאללה, הגיע הזמן לקחת את שתי הקטנטנות שלי לחוגים שלהם ולמחול. יאללה, בנות, באתי לאסוף אתכם לחוג. הנה, אתה צריך בושות. טוב, יאללה, אתן באות, אני צריכה גם לאסוף את האחות הכי קטנה. כן, אנחנו באות. תודה שאת אוספת אותנו, בבקשה. אין בעד מה. יאללה, לא אותו. אוקיי, תקשיבו, אז פתאום היה לנו איזה באג בתוך הבוקר, והכל נעלם. הבגדים הזה, הבית, כולו נמחק. אז זה לא אותו תיק, לא אותו בגדים של האמא, אז תתמודדו. נו, יאללה, קשה כבר לא אותו. אני מקדימה. מתוקה, לא יקרה, האחות הכי קטנה תהיה מקדימה ואתי עם חברה שלך מאחורה. כן, עדי איתי. טוב. יאללה, לא אותו. באוטו? יאללה, מתוקה, באתי לקחת אותך לחוג. חוץ מזה, אחותך מחכה לנו באוטו. טוב, אני באה. מותק, את מקדימה הפעם. יואו! דרך לחוגים, ביי. טוב, יאללה, לכי מהר להתארגן. יאללה, בואי למהר כולם לעמוד. יאללה, תראו אותי. אוקיי, פוף. גל!